פוזה שם? לעשות פוזה? רגע, עובד? כן, עובד. לא צריך פוזה. ניכרים דברי אמת. זה לכבוד שבת? לכמה אנשים הספיק השיר הזה? בשלושה סטרים, 200, 250. ואם יש נס, אז זה 8 ימים. או בחנוכה. מה אתה עושה מהתמונות? לאיזה עיתון אתה מכניס את התמונות? לא לעיתון, זה לדף של עובדיה. משהו חדש? יש דף חדש? תפסיק לעשן! הוא מכניס אותך לדף. לא, אבל יותר מתאים עם הסיגריה. מתי אני יכול לעבור? אתה יכול לעבור, תעבור. לא מצלם אותי? תלם את הראש שלך. עובדיה, שבת מוכנה? כן, עשינו דגים. מה יאכלו האורחים היום? עושים סלטים, לכבוד שבת. בעזרת השם.